הטוויטר של הרב לייטמן. בפעולת הבוכנה הראשונה אני תובע בתוך העשירייה ודולה משם את רצונות החברים. ואילו בפעולת הבוכנה השנייה אני מעלה את הרצונות האלה לבורא. העלאה זו היא מן. אני מבקש בעבור כולם ומקבל כוח מלמעלה. באמצעות כוח זה אני יורד למטה ומעביר אותו לחברים. מקבל מהם רצון חדש ומעלה מן. אני כל הזמן עולה ויורד. מן, מד, כך כל אחד עובד בקבוצה. עם כל עשרת הבוכנות שלנו. כשאני סופג את רצונות החברים, אני רוצה לקרב אותם לבורא. אני מקבל ממנו כוחות, מילואים, גילויים, ומעביר אותם לחברים. אני מהווה ערוץ מעבר לשני הכיוונים. אני נמצא למטה, ואילו החברים נמצאים למעלה, משום שאנו מעלים זה את זה כמו מטפסי הרים, שקשורים בחבל אחד. אני מבטל את עצמי כלפי העשירייה ומשתדל להרגיש את עצמי כנמוך מכולם. ובזכות כך אני מקבל מהעשירייה כוחות מחודשים. באמצעות כוחות אלה שקיבלתי מהחברים, אני עוזר להם.